אבא סאלי עליו השלום, סופר עליו, שהייתה לו מיטה, ומתחת למיטה שלו היה ארגז, ומתחת לה, בתוך הארגז היה לו חליפה חדשה לבנה. שאלו אותו מה זה, הוא אמר, זה בשביל המשיח. כשהוא יבוא, אני אתלבש ויצא לקראתו. אמרו לו, טוב, למה מתחת למיטה? שים בארון. אמר, לא, עד הארון זה לוקח זמן. זה יפסק עד שיבוא המשיח, ככה אני יכול להתלבש מהר ולצאת החוצה. עד כדי כך הכוונה שלו הייתה גדולה, שהוא מיד יהיה מוכן. להאמין, ולא רק להאמין, לקוות ולצפות ולייחל לרגע של הגאולה. לשבת בתשעה באב על הרצפה ולבכות, או בר מינן להפך שלא נדע, לא ההפך, כן? סוג אחר של אבל, בר מינן שזה אבלות ממש על מישהו שנפטר, אז אומנם אתה יושב על הרצפה, אבל אתה צריך לחיות באמונה כזו גדולה, שהנה, הנה, תחיית המתים.